הבעיה הגדולה שבשטח קיים מחסור במסכות אמינות. המסכה שמקובלת היום על הצוות הרפואי, המסכה הכירורגית, שהיא לא מגינה בצורה מלאה בפני הנגיף. על מנת לשדרג את המסכה הכירורגית הרגילה, הרעיון שלנו היה להוסיף מעין מדבקה. המטרה של המדבקה הזאת בעיקר לתת עוד הגנה לצוות הרפואי שהיום נלחם בתקופה הזאת עם נגיף הקורונה. כאשר הצוות נחשף לחולה קורונה ואותו חולה מתעטש, עפות טיפוניות. ברגע שהטיפונית פוגעת בשטח הצהוב, מרטיבה את הסיבים, פוגשת את חומר החיטוי, ובהסתברות גבוהה אנחנו גורמים לאלימינציה של הווירוס. זה הרעיון. אז זה המסכה הכירורגית, כפי שאתם רואים פה, זה כמו פלסטר שאנחנו פותחים בצורה כזאת, אוקיי, כדי להדביק אותה מהאמצע, אוקיי, לצדדים. ואז למעשה מה שקיבלנו עכשיו זה גם המסננת הרגילה של הכירורגיה וגם המסננת הביולוגית, שעוד פעם המטרה שלה לתת לנו עוד הגנה. המדבקה הזאת היא מאוד זולה יחסית לעלות של המסכה. אנחנו בשאיפה להגיע לייצור סדרתי של המסכות האלו ולצייד את הצוות הרפואי כך שנוכל לספק להם הגנה מפני נגיף הקורונה.